אני חוזרת למה שאחד הדברים שאמרתי לא מזמן, שאנחנו נמצאים בעולם של התנסויות, בעולם של חוויות. ובתוך העולם הזה של התנסויות וחוויות, יש סוגים של אנשים שחווים ולומדים ומתנסים בכל מיני דברים. ויש סוג מסוים של אנשים שהדרך שלהם ללמוד זה מסאונד. וסוג מסוים של אנשים שהדרך שלהם ללמוד זה מוויז'ן, ממראה. ואחרים לומדים מטבע. ויש סוג של אנשים שלומדים מאנשים. והסוג הזה של אנשים שלומדים מאנשים ודרך אנשים, הם בדרך כלל מורים מרפאים אנרגטיים או מרפאים קונבנציונליים, יועצים. זה אנשים שכדי לגלות את עצמם ולגלות את היקום ולגלות את הטבע, הם צריכים אנשים. ובדרך כלל הם יטפלו או ילמדו. זאת חוויית החיים שלהם. ואני מציעה את נקודת המבט הזאת. היא קצת יותר רחבה, אבל היא גם נותנת את הפרופורציה המדויקת בעיניי. כי להסתכל על עצמך רק בתור איזה בדיד מנותק מהקוסמוס, ולהגיד, אוי, אני בתוך הקונחייה שלי, למה אני מרפא? אז באמת יש המון שאלות על מה זה ריפוי וכך הלאה שיכולות לעלות, אבל נסו להתבונן גם על הפרספקטיבה הזאת. אם אנחנו בנקודה שנגיד מרפא מסכים או רואה את עצמו כערוץ ואלוהים עושה את הריפוי בעצם, אז מה עוזר לו להעריך את מה שהוא עושה? כי בתכלס הוא לא עושה יותר מדי. בנקודת מבט הזאת. הוא מופיע. הוא נוכח. אז התפקיד שלו, זה מה שיש לו לעשות. הוא צריך להופיע. הוא צריך להיות שם, להחזיק את המרחב, לענות לטלפון, לפתוח את הטיפולים, לשים את הידיים שלו, ולתת לאנרגיה לרוץ. ולפעמים יהיו דברים נוספים. אתה יודע, זה היה איזה חתיכת תיאור די גס. יש דברים נוספים שמטפל צריך לעשות. והמילה צריך עוד פעם, מילה גסה. ויש דברים נוספים שהוא עושה. יש שיקולים מסוימים שהוא שוקל. יש החלטות מסוימות שהוא לוקח. אבל התפיסה של מטפל או ככל יכול, או כמציל האומה, או כזה שמונחת עליו האחריות, היא עבורי ובעיניי תפיסה שלא מאפשרת לטיפול אמיתי להתרחש. וגם לא מאפשרת למטפל באמת לגדול. יהיה קשה לגדול ככה. אתה לא יכול לגדול מללכת על בטוח, ומלחשוב ש... אוקיי, בוא נגיד במילים אחרות. לא רק דרך המטפל מופיעה הבריאה. גם דרך מוזיקאים, גם דרך מדענים, גם דרך הפקידים בבנק. וגם דרך מטפלים. מה עושה הפקיד בבנק? מופיע. עושה את החלק שלו בצורה הטובה ביותר. לומד את החומר, לומד את המטריה. עובד עם מה שיש לו. מסיק מסקנות, מנסה, מתנסה, טועה. מצליח, מתעלה מטעות ומהצלחה. אחת הנטיות לאנשים שעובדים עם אנשים יכולה להיות שהם יחשבו על עצמם בתור מצילים. ושהתפקיד שלהם יהיה לרפא לכדי הצלחה ורפואה שלמה בן אדם. זה כמובן ערך גבוה. וזה כמובן מטרה להתייחס אליה, אבל זה לא יכול להיות הסוף של הדבר. זה לא יכול להיות הסיכום של כלל הדברים שמה שמטפל עושה. כי אם אנחנו מסתכלים על ידידתנו הקרובה, אלמוג, שלימדה הרבה מאוד אנשים במהלך התהליך הריפוי שלה,
ואחד הדברים שאפשר היה לראות בצורה ממש ממש ברורה, לפחות עבורי, שהמחלה שלה למעשה הייתה התרופה שלה. ובזכות זה שהיא הייתה חולה, ובמשך 3 שנים היא יצאה, או אפילו 4 או 5 שנים, היא יצאה כל כולה והיא עסקה כל כולה בהחלמה שלה, הנשמה שלה החלימה. אולי הגוף הפיזי עבר את הקשיים שלו, הגוף הפיזי ללא ספק הלך לעולמו בסוף, הושלח, סיים את תפקידו, אבל מה היה תפקידו? תפקידו היה להיות בסיס ובית לנשמה. הנשמה באה בשביל ללמוד משהו, ובשביל להתנסות, ובשביל לחוות, ובשביל לעבור מהחושך אל האור, מהבורות אל התבונה. כשאתה מסתכל על אדם כזה שכיבד את המחלה שלו, בדיוק כמו שהוא כיבד את החיים שלו, אז אתה מבין שמחלה זה לא בהכרח בעיה. מחלה זה תרופה. לא הייתה יכולה להיות לו תרופה יותר טובה בחיים מאשר המחלה. קיבלה את התרופה הכי טובה שהיא יכלה. והיא אכן החלימה ברמת הנשמה. ולראיה, איך הייתה ההלוויה? איזה תחושות היו כשהיא הלכה? לפני ואחרי, איזה התרוממות רוח, איזה התרוממות נפש, איזה אות הצטיינות היא קיבלה כשעלתה למעלה. שהיא עשתה את העבודה. אז תפקיד של מרפא, בין היתר, זה גם לדעת לזהות את זה. מה שיעור הנשמה? מה ההתנסות המתבקשת עכשיו? מה... אני אגיד יותר מזה. התפקיד של מרפא בראש ובראשונה, זה להיות בכזה דיאלוג אינטימי עם עצמו. שהוא, כמו שאמרתי, בחוסר הצמדות לעצמך ולאישיות שלך, שאומר, מה אני מרגישה עכשיו שהנשמה שלי רוצה להתנסות בו, בלי לשפוט את זה. כולל הפחד שיש לי לגבי זה, כולל השיפוטיות שיש לי לגבי זה, כולל היומרות שיכולות להיות לי לגבי זה, כולל חוסר הידיעה וחוסר התבונה, אבל מה אני מרגישה שהתנועה שהיקום רוצה לחוות עכשיו דרכי, לכבד את זה ולתת לזה מקום. ולאפשר באמת, ללא התנגדות, בזרימה, לתת לאנרגיה הזאת להתקיים. היו הרבה דברים בחיים שלי שהתנסיתי בהם, ועדיין אני מתנסה בהם, שאני חייבת להגיד שאני לא הכי, מנטלית, אני לא הכי דלוקה על הרעיון הזה. כשאני התחלתי לטפל, ממש ממש לא חשבתי שאני מטפלת, או שאני אמורה לטפל, או שמתאים לי לטפל, או לא יכלתי אפילו לקרוא לעצמי בשם הזה, ואפילו לא יכלתי להזדהות עם זה. אבל זו תנועה שרצתה להתקיים. ואפשרתי לה להתקיים, והתבוננתי עליה fascinated, איך אומר בעברית? מרותקת. מרותקת. ליוויתי את התנועה הזאת במבטי וברגשות ליבי, וחוויתי את זה. ואני מרגישה שזה אמור להיות במיקרו, במקרו, בתנועות קטנות, בדרך שאתה מזיז את היד שלך, עד כדי כך. וכמובן, כשאתה יושב עם בן אדם, מה העניין, כאילו, בטיפול הוליסטי, בטיפול אנרגטי, לתת פתרון, לפתור בעיה, או להיות מסוגלים להתבונן על מה שיש ולעשות איתו שלום? אני מתקשה, גם נניח כשעובדים עם שפת האור, אנשים כותבים גרידים ומצפים לתוצאות. ואחד הדברים שאני אומרת להם, תעזבו אתכם תוצאות. תוצאות זה עניין של כוח. לא תוצאות, תייצרו מציאות. יש הבדל בין לייצר תוצאה ללייצר מציאות. כשאתה מייצר מציאות, יש מצב שהיא תהיה הרבה יותר מדהימה ממה שיכלת לחשוב עליה לפני כן. כי המיינד שלך מסוגל לחשוב על סך מאוד מאוד מוגבל של דברים. אתה תופיע, תעשה את החלק שלך, אבל תשאיר מספיק מקום לאלוהים לשיר וללמד אותך.
איך לשיר כמוהו. For more information about classes, online teachings, and more videos, please visit www.amarhomaya.com.